סיפור המרכזי, אנחנו יוצאים לדרך. ערב טוב, שרה. ערב טוב, כיף להיות איתך כאן. תודה רבה, תודה רבה, כן, נחמד לנו. כיף להיות גם איתכם. כן, גם איתכם הצופים שלנו, ותראי כבר על המסך, סיעת ימין, אני נכנסת לבידוד. מה יש לך לומר? שמעת מה קרה? מתן כהנה התגלה כחולה קורונה, אז מילא שסיעת ימינה נכנסה לבידוד, אבל תראה את מי עוד הוא הכניס לבידוד. אוסאמה סעדי, חמד עמאר ועופר כסיף. מה קורה שם בימין? הרסו לליברמן את התוכניות. אחרי שנתניהו יש לו את הדיבור עם אבס מנסור, ועכשיו מתן כמה, מה יהיה השלב הבא? מעניין מאיזה חדר יצא מישהו. זה בעיה, אבל הבידודים האלה זה בעיה. אני חושבת שזו אותה ימינה שדיברה כל הזמן נגד סדר, ועכשיו כולם נגד סגר וכולם בבידוד, אז... כן, אבל הקטע הזה שבידוד חושף עם מי נפגשת, זה מכניס את כל המערכת הפוליטית. אולי בפעם הבאה שידונו בשבק עם המעקבים, אולי עכשיו הם יגידו, טוב, עד כאן. כן. עד כאן, טוב. תעשו בזום פגישות. כן, אבל אני אגיד לך משהו שבאמת, את יודעת, זה כבר אפילו מצחיק אותי. אנחנו מכירים את כל הסיפור המכתבי רבנים, הרפורמים, כל הסיפור הזה שזה נגד זה, נגד אחר, ותשמעי, יש סטארט-אפ חדש. הייתה כתבה באחד מכלי התקשורת בימין, כלי התקשורת הדתיים בימין, אנחנו רואים אותה על המסך, רבנים מאירופה לרב יצחק יוסף חזור בתשובה, ואז הם מפרסמים כאן מכתב שיוצא לכאורה מארגון שנקרא רבני אירופה הספרדים, הוא שולח מכתב לרב יצחק יוסף על המתקפה שלו נגד אליעזר מלם, את כל המתקפה הזאת עם השטאפים עם הרפורמים, ובין השאר כתוב נצטערנו לשמוע, כי לאחרונה יצאתם עם מתקפה חמורה וכו' וכו' וכו', הם בדיוק הפוך. ופתאום הרב הגאון יצחק יוסף מבחינתם צריך לחזור בתשובה. אוקיי. אמר, רצינו גם אנחנו נדבר איתם. אמרנו, בוא נדבר עם האיגוד הזה. מי זה האיגוד הזה? כל פעם עולים איגודים, כל מיני כתבות. שלחנו את התחקירנים שלנו, שהתחילו לעבוד, והנה התוצאות. יש, אגב, מוזכר כאן במכתב הזה, הארגון שחותם על המכתב הזה. איגוד רבני הקהילות בצרפת, הרבנים הספרדים העצמאים והבלתי תלויים ברחבי אירופה. אז קודם כל הכתב שלנו בצרפת לא מכיר ולא שמע, אבל אנחנו נבדוק, ואז מזכיר האיגוד של ארגוד רבני אירופה הספרדים, גם שחתום שמה, רב שלמה בן שבת, רב קהילות, נווה שלום וכו'. ואז אנחנו נבדוק. אז קודם כל המספר הצרפתי הזה בכלל לא מחייג, אין למי לחייג. את השם הזה לא הצלחנו להגיע אליו. פנינו אגב גם לכותבי הכתבה שיתנו לנו למי לדבר, עם מי זה? לא חזרו אלינו, לא ענו לנו, בינתיים שום דבר. לא מוכר שום ארגון ספרדי של רבני אירופה. אוקיי. לא מוכר. עכשיו, איתרנו שני ארגונים גדולים עם השם, שם דומה, שם דומה. ושניהם גם זכו לחשיפות, גם באותו אתר אגב, בעבר על דברים דומים. דיברנו איתם, בדקנו איתם. אין להם שום קשר לכתבה הזאת. הם לא מכירים, לא יודעים מי עומד מאחורי המכתב הזה בכלל. אמרו, אנחנו לא מכירים בכלל גם את הארגון הזה. אין לנו שום קשר. אז אני אומר, תשמעי, זה סטארט-אפ. אני אגיד לך למה. אבל תן לי להגיד לך משהו. רגע, במשפט. אני אסביר לך, אני אסביר לך למה זה סטארט-אפ. כי מחר, קודם כל לוקחים איזה גרפיקאי, עושים לוגו, כותבים איגוד רבנים, ויאללה, עכשיו אפשר לחגוג. וכאילו שהרבנים מכשירים את כל ההזיה הזאת עם הרפורמים. וצריך לומר את הדברים האלה, לשים אותם על השולחן. כי מחר יבואו, יגידו אותו דבר, הסטארט-אפים האלה, עם האיגוד הזה שלא קיים, עם הלוגו הזה שאולי המציאו אותו, הם יגידו, מחר מותר לנסוע בשבת. איגוד הרבנים הזה אמר. ישימו גם מספר טלפון. מחרתיים אפשר לאכול חזיר, כי איגוד הרבנים אמר. זה איגוד רבנים, כמו שאני הרב. בדיוק בדיוק ככה. Okay, האמת שכנראה הרב אני הרבה בועז, יותר. אפשר להגיד לך משהו במילה. א', אני לא, אנחנו לא ניכנס עכשיו לכל סוגיית הסיפור הזה, אבל אף אחד לא מכשיר את הרפורמים. זה לא הסיפור. השאלה אם להחרים אותם או לא להחרים אותם. זה א'. זה לא אם שלכם. לא צר... רגע. דבר שני, מכתבי רבנים זה תמיד פתח לבוקה ומבולקה, כולל מכתב שיצא כאילו נגד הרב מלמד, ובסוף הסתבר שאלה שחתמו עליו לא אמרו להם שזה נגדו. אז אני אסכם את זה במשפט, מכתבי רבנים. יש רבנים, כמו אלה שחתמו על מכתב הרפורמים, היתר הם לא רבנים, אז זה לא מכתבי רבנים. זה קשקשייה, קשקשייה, כל מיני כאלה. בוא נפריך פוליטיקה מרבנים. לא, זה לא קשור לפוליטיקה, הלכה זה לפני הכל, לפני הפוליטיקה, לפני כולם, לפני הכל, צריך לטפל בעניינים האלה. אבל מה יש לנו ערב, ערב עמוס ומעניין. יש לנו ערב מעולה לכם, הנה. בואו נראה. הערב בסיפור המרכזי. שר זאב אלקין ומנכ"ל משרד הבריאות התראינו בשידור חי. לאחר הקפאת חוק קמיניץ, מנכ"ל עמותת רגבים יגיב לדברים. שוב,
ערבים מבזים יהודים בארצנו. אנחנו עירייה. לך מבויה, לך. מי הוא ראש הסגל הנבחר של הבית הלבן ומה עמדותיו בנושא יהדות? וגם, יממה לאחר החשיפה בסיפור המרכזי, מה מערכת הביטחון עשתה בעניין? הסיפור המרכזי מתחילים. אז אנחנו פותחים עם השר אלקין, שר ההשכלה הגבוהה והמים, שלום לך. שלום, ערב טוב. ערב טוב, גם אתה בבידוד. לא בפעם הראשונה, אגב. פעם שלישית, אפשר להגיד כמעט חודש ברצף, כי הייתי בבידוד שבועיים, יצאתי לכמה ימים ומצאתי את עצמי חוזר שוב. פעם שלישית גלידה. זה כבר נראה חלט, כן. כן, תעשה משהו עם גלידה בטעם, פיסטוק, לא פיסטוק. כמה אנחנו קרובים לבחירות? זה תלוי אם התנהגו לפי השכל או לפי הפסיכולוגיה. כי לפי השכל אין אינטרס לא לאומי ולא פוליטי לכחול לבן לגרור אותנו לבחירות. ולכן אם הם יפסיקו את ההסלמה הזאת, שפחות או יותר התאבדות בשידור חי מבחינתם, הם יכולים לא לעבור את אחוז החסימה בבחירות, אז בהחלט אפשר להימנע מבחירות ולהתקדם. אז אולי אתה לא מודאג, כיוון שאין להם שום אינטרס ללכת לבחירות, הרי התוצאה שלהם אחרי בחירות תהיה אפס תיקים, או אני לא יודעת, זה בטוח יהיה ירידה. פריטטי זה לא יהיה. כן, אז אולי בגלל זה אתם לא מודאגים, ובטוחים שבסופו של דבר הם יתקפלו עם האיומים. לא, אני לא בטוח. אני בחיים הפוליטיים למדתי שהרבה פעמים השכל לא מנצח, אלא פסיכולוגיה מנצחת. ולכן העסק נראה שהוא יוצא משליטה, והם מסלימים פעם אחר פעם. עכשיו גם בגץ ככה הוסיף היום עוד שמן למדורה הזאת, ולכן הסיטואציה כולה יכולה בהחלט להתגלגל. אבל אתם, השר אלקין, אתם בליכוד כבר, אבל בעצם כבר נמצאים בתוך קמפיין בחירות. היה לפני שבוע סרטון של הליכוד על העניינים של הסגר, מה בנט אומר, מה לפיד אומר, שקד, ואז שראש הממשלה צדק שיהיה סגר באירופה. היום ראינו ברחבי הארץ, בכמה מקומות, אני לא יודע בדיוק באיזה מקומות, אבל קיבלנו תמונות היום ברחבי הארץ בתמיכה בנתניהו. זה בחירות. שנייה, תסביר לי, שכל שבוע תקפו את נתניהו על הסגר, זה לא היה קמפיין בחירות, זה היה סתם, זאת הייתה ביקורת לגיטימית. זאת הייתה, כן, דאגה כנה. כשפעם אחת הליכוד גם עונה, אז זה פתאום קמפיין בחירות. כשתוקפים אותנו, אנחנו נענה, אנחנו לא ניתן את הלחי השנייה, אנחנו מהאסכולה היהודית, לא מהאסכולה הנוצרית, עם כל הכבוד. אבל אולי תגידו, אוקיי, זה הסיפור שלכם, הנה הבעיה, בואו, הנה, אנחנו מסכימים לתקציב דו-שנתי, אתם תפסיקו עם המינויים, ובא לציון גואל. יש דיל כזה? אנחנו מסכימים לתקציב או דו-שנתי או אחד אחרי השני, זה לא משנה. עובדים על תקציב 21, זו הנחיה שנתן השר האוצר כבר לפני כחודש כמעט. משרד האוצר עובד, יש לוח זמנים, לוח זמנים סביר, נורמלי, ורוצים קצת להזיז אותו שבועיים לפה, שבועיים לשם, תמיד אפשר לדבר. אבל סך הכל התהליך הוא בעבודה על התקציב, זה לא שאנחנו לא מסכימים, בטח שמסכימים, מדינה צריכה תקציב. רק בא בני גנץ וכחול לבן, בדרישות הזויות שכנראה שנובעות, או מכך שהם לא מכירים איך הכנסת עובדת, כי אתם מכירים את הדברים, להגיד שבחודש דצמבר, ככה הוא כתב, לא סתם אמר, כן, כתב במכתב רשמי לראש ממשלה, שהוא דורש לאשר בחודש דצמבר תקציב גם בממשלה וגם בכנסת, בכל הקריאות, מתי היה הדבר הזה, זה לא לפי חוק, ככה זה לא עובד, תהליך אישור התקציב לוקח חודשים בין הממשלה לבין הכנסת. אז מה, הוא שם לעצמו, חפר לעצמו מלכודת? הוא עלה על עצים שלא ברורים לי, אחת מהשתיים, או מחוסר הבנה של התהליך, או באיזושהי החלטה מראש לדרדר את העסק הזה לבחירות, אולי מתוך מחשבה שאם כבר בחירות, אז אני רוצה להיות הגדול שאני זה שלוקח את זה, יש להם לאנשי כחול לבן. או שנמאס לו, אולי נמאס לגנץ מהפוליטיקה. לא, זה לא עניין שנימץ. יש להם איזשהו חלום לאנשי כחול לבן שהם יכולים פעמיים להיכנס לאותו נהר, ועוד פעם הם יבואו לציבור ויגידו, אנחנו עכשיו נגד ביבי. בוא נאמר את האמת, השר אלקין, אתם הרי לא תיתנו לו להיות ראש ממשלה. זה הכל סיפורים, הרי לא תיתנו לו להיות ראש ממשלה. אתה רואה אותו ראש ממשלה? בואו נשים את הדברים על השולחן. זה לא רלוונטי כרגע. יש כרגע תהליך. תהליך של אישור התקציב. אנחנו מנהלים אותו בלוח זמנים נכון.
הדרישות של כחול לבן לאשר אותו עד דצמבר הן בלתי אפשריות, כן, לפי חוק, לפי, כאילו אין כנסת, אין ממשלה, אתם יודעים איך הדברים עובדים, אי אפשר לעמוד בזה, ולכן הם צריכים לקבל החלטה מה הם רוצים, כן, רוצים אולי, לעבוד אולי, נורמלית. אולי אבל זה לא רלוונטי, אבל היה כאן חבר הכנסת בנט השבוע, והוא אמר שהוא רואה את עצמו מועמד לראשות ממשלה, אתם חוששים אולי? סקרים, אתה יודע? לא, מה זה חוששים? בסוף זה מאוד פשוט. איך בנט יכול לראות את עצמו מועמד לראשות ממשלה? יש רק קואליציה אחת שהוא יכול להיות ראש ממשלה בתוכה. הרי הוא לא מדבר על זה שהוא יקבל יותר מנדטים מהליכוד. הדרך היחידה שלו להיות ראש ממשלה אחרי בחירות זה רק ללכת עם יאיר לפיד, עם ליברמן. אם אתם מוכנים, אז יכול להיות שאיתכם. ואנחנו, נראה לך שאם ליכוד תהיה מפלגה שלפי הסקרים היום לפחות, בעשרה מנדטים יותר גדולה מימינה, אנחנו נסכים שהוא יהיה ראש ממשלה, מה ההיגיון של זה? יש לנו ראש ממשלה מנוסה. יש לנו, אנחנו היום, לפי כל הסקרים, גם הכי גרועים מבחינתנו, המפלגה הכי גדולה בכנסת. ולכן אם בנט מדבר על זה שהוא רוצה להיות ראש ממשלה ולא חלק מגוש הימין, הדרך היחידה לעשות את זה, זה רק בתמיכה של גוש מרכז שמאל. אין פטנט, אין ניסים. בוא נעבור למה שקורה בליכוד. גדעון סער ישב גם הוא השבוע באולפננו ואמר שהוא בעד פריימריז בליכוד. מה אתה חושב על זה? אני חושב שאם יוצאים לבחירות מהירות עכשיו, אני לא בטוח שזה פתרון נכון, כי יש לך 3 חודשים לבחירות, ומתוכם חודש וחצי לבזבז על תהליך פנימי ולהוציא גם כסף כשליכוד גם ככה בחובות, עוד מ3 מערכות בחירות קודמות, לא בטוח שזה הכי מושכל. אבל אנחנו, היות ואנחנו מפלגה דמוקרטית אולי האחרונה במדינת ישראל, אצלנו לא אני קובע, אלא אצלנו הפעילים שלנו קובעים לפי מה שנכון למפלגה. אנחנו נתכנס, נדון, יש מרכז מפלגה, והוא זה שיקבל את ההחלטה. אני מאוד בעד שימור הליכוד כמפלגה דמוקרטית אולי האחרונה במדינת ישראל. השר אלקין, לסיום רק אני רוצה לשאול אותך, יש פרשנויות שונות שביידן טוב לנתניהו ולליכוד לקראת בחירות. נגיד, מי יכול להתמודד מולו? רק נתניהו. מה אתה חושב? אני חושב שאיך שאתה לא הופך את הזירה בינלאומית, אתה תמיד תגיע למסקנה שמי יכול אלא רק נתניהו. זה לא משנה. כשזה היה טראמפ, אז אמרו, נתניהו הוא בקשרים טובים עם טראמפ, הוא ליגה בינלאומית. כשעכשיו צריך להגן ולתמרן נכון, גם על ההתיישבות וגם על הנושאים השונים, אז ברור שאין מישהו כמו נתניהו שיכול לעשות את זה. בסוף אין מה לעשות, לניסיון יש משמעות אדירה, להבנה של השדה האמריקאי יש משמעות אדירה. נתניהו הוא אחד מהמנהיגים המעטים בעולם, אם לא היחידי, שמסוגל לתת פייט במגרש האמריקאי עצמו, כי הוא מבין איך הוא עובד. הוא מסוגל לבוא לקונגרס ולספוב אותו אחריו, הוא מסוגל לעלות בכלי תקשורת אמריקאים ולייצר סדר יום שאחר כן. כך משפיע שנים. אז אתה אומר זה לא משנה מה, בסוף נתניהו זה ישחק איכשהו לטובתו. אני רוצה לשאול אותך משהו שקשור להשכלה הגבוהה. עופר כסיף, חבר הכנסת עם ההתבטאויות באמת הקיצוניות ביותר שאני מכירה מבחינת חברי כנסת יהודים, מונה היום להיות יושב ראש הוועדה להשכלה הגבוהה בכנסת. מה אתה חושב על זה? המשנה של, כן. אני מאוד מופתע, לא, זה לא קשור אליי, זה החלטה של ועדת כן, החינוך. כן, כן, זה של הכנסת. אין לי השפעה על זה. אני מופתע מזה שוועדת חינוך החליטה לתת לחבר כנסת, שהוא סך כל מייצג עמדות מאוד מאוד קיצוניות, לתת אחריות על התחום הזה, שהוא צריך להיות תחום קונסנסואלי, הוא מאוד מורכב. אני כמובן מכבד את הכנסת, והתייצב בפני כל ועדה בכנסת, אין לי ברירה, ככה זה נכון, ואז אני מניח שיהיה ויכוח אידיאולוגי חריף ביני לבין עופר כסיף, אבל אני יודע לנהל ויכוח אידיאולוגי, ידעתי לנהל אותו מול ועד ראשי אוניברסיטת, בנושא אוניברסיטת אריאל, אז אני יודע לנהל אותו גם מול עופר כסיף. מקווה שזה יהיה ויכוח אידיאולוגי, בינתיים כשהוא מדבר זה בדרך כלל כללות, כשהוא קרא לילד שקד חילה נאונאצית, או שהוא דיבר על חוק הלאום כמו חוק של הרי. וזה עובר ככה, כן. ולכן שר, זו שאלה קשה על שיקול דעת, גם של יושב ראש ועדת חינוך, וגם של חברי ועדת חינוך, שבסוף נתנו לזה לקרות, שזה דווקא מכל חברי ועדת חינוך, שזה מי שהם מצאו לעמוד בראש התחום כל כך חשוב הזה לחיינו. זה מה שהם החליטו. השאלה צריכה להיות מופנית אליהם. כן. השר אלקין, תודה רבה שהיית איתנו. ערב טוב. תודה רבה. תודה, נקווה שהרעיון הבא יהיה פה, זה פעם שנייה רצוף מבידוד. כן. נקווה שפה זה יהיה, והוא לא בימינה, הוא צריך להיות זה רק כמינה. 3 בידודים רצוף. כן, טוב, תשמעי, רון קליין, מכירה? רון קליין מונה להיות ראש הסגל של ביידן, יהודי.
שוב יהודים בתוך הקלחת, אבל בסגנון אחר מהיהודים כן. שסביב טראמפ. אז בוא נגיד, כי הרבה מצופנו מעדיפים שטראמפ ימשיך בבית, אז עוד לא גמור ככה 100%, אנחנו תמיד מקווים שזה אולי יהיה אחרת, אבל רונלד קליין, צריך לומר, שיש לו רזומה, צריך לומר, די עשיר בפוליטיקה האמריקאית, והוא נמצא בצד של הדמוקרטים חזק, ואני חושב שניתן כמה דוגמאות, כי הלכנו לבדוק מי זה רון קליין הזה, כי את יודעת, כולם מדברים, מה יהיה כאן עכשיו, ריבונות, תוכנית המאה, כל הדברים האלה, והיום כבר התחיל לרוץ. מיד, הם ירוצו, הם יקימו יישובים. עם טראמפ זה לא קרה, זה יקרה עם... לא יקרה. גבעת רון קליין. כן, ואז הלכנו לבדוק קצת מי הוא רון קליין. בואו תראו קודם כל תמונה, זה תמונה שהוא העלה, ואת הדבר, הנה, עכשיו אנחנו רואים את זה כמו שצריך, זה מהאינסטגרם של אותו רון קליין, על הכלב, כיפה, זה מזכיר לכם, אתם יודעים בדיוק מה זה מזכיר לכם, רפורמים, שורה תחתונה, זה האנשים האלה, אנשים שחושבים שישראל צריכה להיות מדינת כל אזרחיה, ומי שחושב שאם עכשיו יש יהודי בבית הלבן, אז זה כמו השגריר, או כמו קושני, ממש לא. זה פחות אנחנו... התמונות של מנחה במנג'ות הבית הלבן. זה לא תמונות פשוט. של מנחה, זה אולי לא. תמונות של עוגב באיזה כנסי, לא יודע, אבל יש לא מעט דברים, יש לכם, הנה תראי, כאן בבית שלו, זה חג המולד, חוגגים. הנו קריסמס. כן, חוגגים, אז זה האיש. עכשיו בואי נעשה רק סדר, האיש הזה ב-2013 בירך את ג'ון קרי על חידוש שיחות השלום בין ישראל לרשות, היה חשוב לו, והוא גם דוגל בכל הנושא הזה של לתת, למסור שטחים, כל הדברים האלה, תפיסתו היא לפעול מולם. אתה יודע, הרבה פעמים אנחנו רואים שדווקא היהודים, הם מובילים את ההתנגדות, אני לא יודעת עליו מספיק, אבל הם אלה שמובילים את ההתנגדות הכי קשה למדיניות של מדינת ישראל, בין אם זה הג'יי סטריט שיהודים קימו, והרבה פעמים אנחנו רואים יהודים מעורבים בחרמות על ישראל, גם באנגליה, גם בארצות הברית, על זה נאמר, מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו. הרבה פעמים אנחנו רואים שדווקא יהודים שככה החליטו לקחת על עצמם איזה תפקיד אידיאולוגי, פתאום הולכים... אתה מקבל ההפך. אז מי שרוצה להבין בגדול את ההבדל בין ממשל טראמפ לממשל ביידן, הנה הנקודה, היהודים האלה מול אלה, זה נראה אחרת. רפורמים, לא רפורמים, זה בדיוק מה שדיברנו קודם. יש רבנים, יש כאלה שהם כאילו רבנים. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. עוד נושאים מעניינים. ששבתם אלינו, כי הלל ביטון רוזן כאן, שלום. שלום, שלום. ואתה ממשיך לחקור אחרי הסיפור באמת המעצבן, אבל שאנחנו כבר מכירים הרבה זמן, הפרצות בגדר. יש לנו גדר שאמורה למנוע משוהים בלתי חוקיים להגיע לתוככי עומק ישראל, מה שנקרא. ישראבלוף, כן. בקיצור. אז היום הסיפור הוא למעשה התשובות שקיבלנו מגורמים כאלה ואחרים במערכת הביטחון, גם גורמים מדיניים. אז באמת אתמול הבאנו את הסיפור הזה שנחשף לראשונה בחדשות 04-04, ובאמת יש קטע קטן. מה בעצם אז קרה? אז יש קטע קטן שאנחנו עכשיו יכולים, בואו נצפה בו, מהחשיפה מאתמול. זה מחסום מיתרים, זה הגדר, פה הגדר פרוצה, שם מחכים הבוסים, הראיסים של הפועלים, והם עוברים חופשי. אני עכשיו הולך במסלול שלהם. מטפסים, גדר הביטחון, פה, פרוצה, כמו שאתם רואים. הנה הגדר. אל תספרו לאף אחד, חוץ מכמה מאות ערבים ביום, אף אחד לא יודע מזה. למה אני לא בשוק? למה את לא בשוק? אגב, זה בועז העצמי שצילם אתמול והלך ו... אני פעם התקשרתי למשטרה להגיד שאני רואה שהערבים חוצים את הגדר, אז היא אומרת לי, באיזה רחוב? אמרתי לה, זה ציר 60. אבל אני צריכה רחוב גברת, אמרתי לה, ציר 60, כביש 60, אבל אני צריכה רחוב, אז אמרתי לא חשוב. באמת שאתה לאיפה צריך לקחת אותם, גטקסי כזה, זהו, אומרים לך. אז ככה, אז למעשה באמת אנחנו אומרים שאולי אנחנו לא מופתעים. קודם כל אני אעדכן שהתשובה הרשמית של צהל היום ששאלנו, האם בעקבות הפרסום שלנו נעשה משהו? אז לא נעשה משהו. הפרצה שראינו מאתמול
עדיין נשארה. כן, זאת התגובה מאתמול. זאת התגובה מאתמול, אבל יש גם את התגובה כמובן מהיום. אין שינוי בפרצה, ומאתמול בעצם עדיין היא קיימת מאות מטרים לפני מעבר מיתר. זה 100 מטר מהחיילים. החיילים רואים את זה מתלוננים, ואף אחד לא עושה כלום שלושה שבועות. עכשיו, מה הדבר המטורף? רק בשביל שאולי מישהו שלא מבין. הדבר המטורף שבמעבר מגיעים ערבים מהרשות, שבאים להיכנס, נותנים תעודה, בודקים אם הם פליליסטים או לא פליליסטים, האם יש לכם סכינים, למה להם לחכות בתור? ואלה, עם הסכין, עם הקורונה, עם מה שהם רוצים, נכנסים ליד העיניים שלהם. עכשיו בואו אני אספר לכם עוד משהו, כמה קילומטרים משם, דרום, מזרח, הר חברון, פרוץ, יש שם, זה כמעט איזשהו משהו מתוכנן, אני לא יודעת למה, אבל הם משאירים. זה בעלמת עין ברורה וידועה. אז תראו באמת מה, שאנחנו באמת מנסים לברר מה אומרים לנו, ובאמת זה היה הדבר המרתיח ביותר. אז נתחיל מזה, שבאמת אני אומר, אז למה יש מעבר כמה מאות מטרים שם, עם הכל למעשה פרוץ, ואתם אומרים שיש עוד כמה פרצות באותה גזרה שאתם יודעים עליהם, כמו ששרה אומרת, ואומרים, המעבר נועד לאלה שיש אישורים. אז למה צריך אישורים? ואז אנחנו ממשיכים ומדברים דווקא עם הדרג המדיני. אנחנו צוחקים אבל זה עצוב. דווקא עם הדרג המדיני, שאומרים לי, ילד, תקשיב ותקשיב טוב. הדבר הזה ידוע ומוכר. לתקן פרצה בגדר כזאת עולה מיליונים, והם תוך כמה שעות שוב פעם פורצים אותה. אז איפה האמצעים הביטחוניים שיש מדינת ישראל? הם לא יכולים להתמודד עם זה? הרי עם המסתיינים התמודדנו בהצלחה בדרום. ואז אומרים לנו, אבל תקשיב, אם השבחים לא ייכנסו, אותם ערבים שם מהשטחים, אם לא ייכנסו, אז מי יבנה בתים? מי יתעסק בכל הדברים שהציבור... אני לא מבינה, מישהו אמר לך את זה באופן רשמי? לא, ממש לא, לצערנו לא, אבל הם באמת ניסו באמת להסביר לנו, וכל הדברים באמת אני מביא אותם בשמי, בשם כתב עיתונאי. במילים אחרות, מבחינת צהל, שיהרגו פה אזרחים, שירצחו לא פה על ידי זה, צהל. הכסף יותר מבחינת חשוב. מבחינת ממשלת ישראל, אני אגיד לך למה, כי אחרי שאנחנו חשפנו לפני מספר חודשים בחדשות 20 פרצה בגדר לאחר הפיגוע הרצחני שהיה בפתח תקווה וגם בראש העין, מי שזוכר שבוע אחרי שבוע, כן. באמצעות שבחים, בעקבות הפרסום, שמו פלוגה שלמה באותו מעבר שראינו שם אלפים שנכנסים לחופי תל אביב. שנייה, אבל מה מרגיש חייל? מה מרגיש חייל? מיותר. בין, כן, ביחידה קרבית, שצריך להסתכן את עצמו, לרדוף אחרי שבחים, ללכת, לתפוס אותם, לעשות מערבים. מרגיש טמבל. מרגיש מיותר, זה בדיוק כמו הוראות הפתיחה באש. הוא מכניס את כל גם לסכנה, הרי. שרה, זה בדיוק כמו הוראות הפתיחה באש, ואת יודעת, תמיד בועז היה מזכיר ומדבר על זה, ששמים כוחות מילואים, אז פתאום אין את כל התופעות ההזויות האלה. למה? כי הם חושבים על המשפחה שלהם בבית, והם יודעים היטב, הבא להרגיך השכם להורגו. כאשר אנחנו רואים את התופעות האלה, אנחנו צריכים להפנות אצבע מאשימה אך ורק לממשלת ישראל, שמאפשר את התופעות האלה. אני אגיד לכם למה זה ישראבלוף. נו. כי כשזה קורה ברצועת עזה ויש חדירה מיד מתקנים את הגדר. ברור. למה? כי שם הסכנה היא אחרת. בטח שאפשר לתקן גדר. שם לא באים לעבודה אלא רק ברחנים קטנים. פה הם רוצים שיכנסו לעבודה. זה הסיפור. הם רוצים שיעבור בכמויות. אפשר לתקן. וזה לא כל כך יקר לי לעשות גדר. זה אותה גדר ואותה עלות. ואגב, כל עוד לא תקנו ומחפשים תקציב שיש, שני חיילים שיעמדו שם, אין שום בעיה. כן. אז יש לכם משפט אחרון לסיכום העניין הזה. גורם מדיני אמר לי את הדבר הכי מצער, שבחמש שנים האחרונות היו ארבע נרצחים משבחים שנכנסו דרך פרצות בגדר. הוא אמר לי, כנראה שזה מחיר שמדינת ישראל מוכנה לשלם בניהול הסיכונים שלה, אל מול התועלת של כל הזמן סגירת זה פרצות. זה מזעזע בעיניי. חמור מאוד. ואני אגיד לך עוד משהו שפעם מישהו אמר לי. ואנחנו לא נניח לנושא הזה. שיש איזשהו רצון לשחרר את הלחץ בתוך הכפרים הערביים כדי שהם יוכלו לצאת לעבוד. אם אתם במערכת הביטחון, בדיוק, אם אתם במערכת הביטחון לא תדעו לנהל את הדבר הזה, זה יקום עליכם כשיהיה תקופה שקטה יותר, שקטה פחות, זה יקום עליכם. ואתם רוצים לחלק אישורי כניסה לעובדים, תעשו את זה כמו שצריך, ואל תעשו לא מעצמך מצחוק ולא מאלה שיש להם אישורים. יש רק איתו שבצהל, שאנחנו ממשיכים לעקוב, נדבר על זה כל יום. נושא נוסף כמובן שאני בא ומביא, שבאמת היום פשוט הציב אותי, אחרי שהוא מאוד מאוד הכעיס אותי, זה ביזוי זכרו של גיבור ישראל, בעל צל"ש, אלוף פיקוד הדרום, חגי ביבי, זכרו לברכה, קצין, מפקד פלוגה בגבעת גדוד צבר, שמת, נהרג, נפל בהגנה על המולדת בגבול עזה, לאחר שהוא הסתער על מחבל ביחד עם הסגן שלו, ליאונרדו, זכרו לברכה, ופעל וחתר למגע. מה שקורה היום
זה בעירו, במעלה אדומים, היה שם בית שבעצם הנציח אותו. כן. ואותו תורם החליט להעביר הנחיה, אותו תורם שהוא בא לנכס, לאחר מספר שנים להסיר את השלט, להסיר את התמונה. הנה אנחנו רואים ככה נראה היום הבית שמאכיל חיילים, בית שהמשפחה של חגי זכרו לברכה דואגת שחיילים יהיו שם ויהיה להם פינה לקפה ולכיבוד. לא הבנתי, למה הורידו את השלט? כי ככה התורם החליט. הוא החליט שהוא לא מוכן שיהיה עוד מקום הנצחה לאותו חייל. זאת הטענה. והדבר הזה מבחינתי היה עצוב ביותר לדבר גם עם החברים של חגי זכרו לברכה וגם כמובן עם כל מי שאהב אותו. ועיריית מעלה אדומים שאנחנו באמת מנסים ככה לדבר איתה אמרו לנו מספר דברים, את מבנה הביטן לחיילים שהוצא בכניסה העיר תרמה תרומה נדיבה מחול ידידת מעלה אדומים. מיותר לציין שאנחנו מחבקים את משפחת ביבי ומקורים תודה גדולה למתנדבי הצוות הנפלאים שפועלים למען החיילים. אנו נמשיך לסייע, לתמוך ולחבק את המשפחות ולהנציח תנופלים, מיטב בנינו ובנותינו, ולהוקיר את המתנדבים הנפלאים שלנו. אני באמת שאלתי אותם, למה לא יכלתם להודיע למשפחה שאתם מורידים את זה? למה לא יכלתם להגיד להם כמה דקות, שעה, יום לפני, אחרי מספר שנים, משפחת ביבי היקרה, אנחנו מתנצלים, אנחנו נסיר את השלט עד שהוועדה להנצחות תקבע איך וכאשר יעשו את הדבר הזה. מאוד מרתיח, ויש פרות קדושות בחברה היהודית והחברה הישראלית שקוראים משפחות השכול, ואסור לפגוע בהם, חד וחלק. מנהל ביתן רוזן. תודה רבה. תודה רבה. תביא סיפורים משמחים. הלוואי. סוף שבוע. הלוואי, אמן. שיהיה שבת שלום. הפסקה קלה, אנחנו מיד חוזרים. הסיפור המרכזי, חזרנו. עסקנו קודם כל בנושא של הרפורמים, והשבוע יצא מכתב של הרבנים, השבוע יצא מכתב רבנים, רבנים בכירים נגד שיתוף הפעולה עם הרפורמים. הכותרת של המכתב היא שלא לתת הכרה לרפורמים כלל ועיקר, חתומים עליהם על המכתב הזה רבנים. לא מעט רבנים, מוכרים מאוד. צריך לומר שזה פורסם אחרי ככה הרבה מאוד נקרא לזה מאבקים. בוא נקרא לזה פשוט, כמה שיחות שעשו ובהם שיתפו פעולה עם רפורמים, שלא צריך להיות לטעמי, דיברנו על זה קודם. מצטרף אלינו עכשיו הרב, כבוד הרב ישוע שפירה, ראש ישיבת רמת גן. ערב טוב, הרב. ערב טוב וברך. אז גם הרב חתום. גילוי נאות, לאחד משניכם יש בן אצלי. זה לא אני, אז זה יוצא שרה. נכון. אבל לא אתאגד שגם הבן שלי יש שם הרב. בכל מקרה, המכתב שלא לתת הכרה לרפורמים כלל ועיקר, אני מסתכל על המכתב הזה שיצא וגם הרב חתום עליו. בואו נעשה קצת סדר. מה, יש התרחשויות חדשות? פתאום מתחילים לשתף פעולה עם הרפורמים? כן, היה כינוס לאחרונה גדול, שכלל הרבה מאוד צדדים, אבל החלק שפורסם יותר היה מפגש של רב עם רבה רפורמית, וזה קיבל קמפיין רחב שנתן לזה הד תקשורתי, והעמיד את זה כדגל שכך ראוי בגלל אהבת ישראל לעשות, וזאת הדרך הראויה ללכת. כיוון שגדולי ישראל, גדולי רבותינו בדורות האחרונים שהרפורמים מופיעו בעולם, התנגדו לזה מכל וכל, אז לכן קמה קבוצת רבנים ואמרה, זאת לא הדרך. השאלה היא, אני חושבת שלא היה שם, אני בטוחה, שלא היה שם דיון האם התנועה הרפורמית היא בסדר או לא בסדר, ולא היה שם שקלה וטרי ההלכתי, ולא היה שום דבר מזה. השאלה היא, האם אפשר לדבר איתם, כמו שמדברים עם אנשים לא דתיים, כמו שמדברים עם אנשים שלא חושבים כמונו, הם יהודים ואני לא מחרים אותם. זה לא בסדר? רק לדבר איתם? התשובה היא שיש דיבור ויש דיבור. אם הם רוצים לשמוע תורה כדי להכיר יותר טוב, מתוך הנחה שזה יכול לקרב אותם לתורת אמת, רבותינו פסקו שכן, אם כי היו כאלה שגם את זה לא. אבל רבותינו פסקו שכן. אם זה לצורך יצירת שיח,
בנושאי חול, לצורכי עניינים של עולם המעשה, זה גם בסדר גמור. אנחנו נוהגים בהם באהבת ישראל, אבל כתנועה אמונית שתופסת כדת, אלטרנטיבית לדת היהודית, אלטרנטיבית לדת האמת ותורה שניתנה לנו משמיים, הם עוקרי התורה, הם מתנגדים לתורה שבכתב ולתורה שבעל פה, ולכן אין לנו שיתוף פעולה איתם בתחום הזה. השאלה אם עצם זה שמדברים איתם זה נותן להם לגיטימציה, או שאתה אומר, אין לי איתך, אני לא מסכים איתך מכל וכל, ואני עדיין אח שלך, אני עדיין רוצה לדבר איתך. אני אולי אתן דוגמה, הרב קוק עשה בזמנו את הסיור, ביקור מושבות שלו, זה, ואז אמרו, אבל הם מחללי שבת ואתה נותן להם לגיטימציה, ואף על פי כן, זה לא היה מתן לגיטימציה, אלא זה היה בקשה להושיט יד או להתעניין. הבן של הרב קוק, רבנו הרב ציודה, הסביר פעמים רבות את ההבדל. אוקיי. כשאדם אין לו אג'נדה בענייני אמונה, אפילו הוא כופר, אבל הוא לא מביא במקום זה עמדה של דת. אז הוא בא עם כלי שאין בו אמירה. כן. אבל אולי כבוד הרב, כבוד הרב, אולי נחדד באמת את הדברים האלה, נשיא את הדברים על השולחן. אני שומע פה אפילו עדינות בדברים של הרב. התעוררנו לטעמים מאוחר מדי, אנחנו רואים את הסיפור עם נשות הכותל, לוקחים חלק מהכותל הקדוש שלנו, שהוא ריק כל הזמן כדי לתת אותו לרפורמים הזויים. הסיפור שמה של נשות הכותל, בר מצווה לבעלי חיים הם עושים, שמים עליהם כיפה ועושים להם אירועים. ראינו קדיש על מחבלים. איפה היינו כל השנים? לא התעוררנו מאוחר מדי עם כל הרפורמים הזויים עליהם שנסים להפוך לנו את המדינה? אתה צודק. אתה צודק. כשהם רצו לבוא להקים יישוב בארץ ישראל, הרב ציודה אמר לא. לא להקים יישוב. אנחנו אוהבים אותם, הם חלק מהאומה היהודית, אנחנו לא מציעים אותם מכל ישראל כי ישראל, אף על פי שחטא ישראל הוא, אבל כיוון שיש להם שני דברים, א', דת משל עצמם, ב', אג'נדה שמעוניינת לעקור את דת ישראל מלהיות היהדות של המדינה ולהציב אלטרנטיבה במקומה, גם בכותל, גם בכל מדינת ישראל, לכן הרב ציודה התנגד שהם יקימו יישוב בנגב, עד כדי כך. למרות שיחד עם זאת יש אהבה, וגם את זה כתבנו במכתב, שהרגע אתם גוללים אותו לפני הרב יהושע שפירא, ראש ישיבת רמת גן, תודה רבה שהיית איתנו, ושבת שלום. שבת שלום, תודה רבה. אנחנו עכשיו לפרופסור חזי לוי, מנכ"ל משרד הבריאות, שלום. שמי טוב. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אז אולי לפני שנתחיל לדבר, אני רוצה להשמיע לך ולצופים דברים שאמר היום ראש הממשלה נתניהו בעניין החיסונים. הנה. דיווחתי היום בקבינט הקורונה ששוחחתי אמש בשנית עם מנכ"ל פייזר אלברט בורלה. הסרנו יחד עם היועצים המשפטיים של שני הצדים את המכשול האחרון בפני חתימת חוזה בין חברת פייזר וישראל להספקת חיסונים לישראל. אנחנו נקבל את החיסונים הללו כמו המדינות המובילות בעולם. זה יתחיל בינואר וזה ילך ויגדל מחודש לחודש, ואנחנו פועלים, ואני פועל, להביא חיסונים גם ממקורות אחרים. כמה שיותר, יותר טוב. כן, פרופסור לוי, אתה באמת סבור, אופטימי, שאנחנו נראה כבר את החיסונים הראשונים כאן בינואר? בינואר? ריאלי? תראו, אני מקווה, כמו שאמר ראש הממשלה, ובצדק, אנחנו מנסים למצוא את החיסונים המתקדמים, על פי הניסויים ומכל הסוגים. אנחנו מנהלים מסע ומתן עם חברות שונות, שאני לא ארחיב את הדיבור עליהן, כבר מספר חודשים, כמובן בסיועו של ראש הממשלה, בסיועו של שר הבריאות, ובסיועם של עוד גופים, כמו משרד החוץ, מל"ל וכיוצא בזה. אני מקווה שמבין החברות שנמצאות בשלבים מתקדמים של הניסויים, ובכללם פייזר, נוכל לראות תחילת חיסונים בינואר,
כמובן שאם יגיעו זה עוד לא יהיו חיסונים בכמות שתוכל לחסן בצורה ניכרת את תושבי ישראל. צריך עוד לראות גם כן את הרישום וצריך למרות שנדמה לי שהם אמרו בפייזר שהחיסונים מבחינתם יהיו מוכנים רק בקיץ 21. ולכן אני אומר שאם אנחנו מצפים לראות חיסונים בכזו כמות מסחרית שתחסן את כל תושבי ישראל, גם אם זה יתחיל בינואר, זה לא יהיה לפני הרבעון השני של שנת 21. ואני מאוד מקווה שכפי שהשקענו גם עבודה וגם הון סיכון במספר חברות, נוכל לקבל את החיסונים ולהתחיל לחסן. כן, פרופסור אש נכנס במקום גמזו, מה הוא יעשה טוב יותר? או מה מצפים ממנו? פרופסור גמזו עשה עבודה מצוינת. פרופסור גמזו נהנה לדגל באישון לילה כמעט, לפני כשלושה חודשים וחצי, הגיע ועשה עבודה מאוד יפה, בנה תשתית, היה מסור מאוד, עדיין מסור מאוד, כולל סופי שבוע, חגים, שבתות, והוא חזר לעבודתו בבית החולים. איכילוב, וכולנו מודים לו. פרופסור אש גם כן אינו חושש חלילה במרכאות מעבודה, הוא יסודי, הוא חרוץ, הוא מכיר את החומר, ואני בטוח שביחד נוכל להמשיך ולעבוד כדי לנסות ולהדביר את המגפה. יש איזו הרגשה כזאת, שלי לפחות, אני חושב שלא מעט אנשים, שכל מי שעוסק במערכת הבריאותית והקורונה חוטף על הראש, לא משנה מה הוא יעשה. כולכם סביב השעון עובדים 24 שעות ביממה, וכולם חוטפים, מי השר ומטה ומראש הממשלה, אתה גם מרגיש את זה? את המשפט האחרון מצטער, לא שמעתי. אני שואל אם גם אתה חש, אם גם אתה מרגיש שלא משנה מה תעשו, תמיד יהיה מי שיתקוף. תראה, אנחנו מטפלים במצב מאוד מורכב. אנחנו מטפלים במחלה מאוד מורכבת. אנחנו גם היינו בתהליך למידה. ולא אחת אנחנו מביאים לשולחן הדיונים, וגם לציבור, מביאים חדשות או הוראות לא נעימות. כולנו רוצים לחיות בשגרת חיים. אבל אנחנו מביאים המלצות לסגר, המלצות לסגירת בתי ספר, ללא בילויים, ללא מסעדות, ללא כדורגל, ללא הרבה דברים. זה קשה. זה קשה גם לנו. אנשים איבדו את מטה לחמם. אנשים לא יכולים לתמוך את העסקים שהם בנו בזעת אפם. זה קשה. וחלק מהתסכול יוצא כמובן על מבשרי הבשורה, על אלו שאומרים לסגור. כן. אבל אנחנו הופקדנו על בריאות הציבור. אנחנו צריכים להביא לשולחן הדיונים ולציבור את הדרכים הטובות ביותר, כן, על מנת לשמור על בריאותו. אני רוצה לשאול אותך בהמשך לזה. ועל מנת לא להידרדר חלילה שוב לסגר נוסף. בדיוק על זה אני רוצה לשאול אותך, פרופסור לוי. אני היום ביקרתי בשלוש מחלקות קורונה בבתי חולים בארץ, וכולם נמצאים ב-20% תפוסה ומטה, סגרו מחלקות קורונה, הם בתחושה טובה שהם יכולים לשחרר חולי קורונה הביתה, אבל כולם דואגים ממה שיקרה עכשיו, ששוב תהיה תמונת מצב דרמטית של הרבה מאוד חולים, ועליכם יש לחץ מאוד מאוד גדול, בעיקר מהדרג המדיני ומכל מיני גופים פוליטיים, להחליט החלטות שהן יהיו פופולריות. מה אתה, איפה אתה בתוך זה? נכון, אנחנו צריכים מאוד להיזהר, לכן אנחנו מקפידים להציג חלופות ליציאה מהסגר בזהירות, בהדרגה, במרחק של שבועיים מצעד לצעד, על מנת להעריך את האפקט של התחלואה של הצעד הקודם. נכון, המחלקות כרגע התפוסה מאוד נמוכה. הצוות אוסף כוח. אנחנו לא מפסיקים להתכונן. אנחנו ממשיכים להסב מיטות. למה? בגלל שזה יקרה שוב? אנחנו נראה שוב עלייה? זה ברור שעכשיו נראה עלייה? א', יש אפשרות, יש אפשרות שהתחלואה תלך ותעלה. אנחנו כבר נמצאים על N, על R, קרוב לאחת, מקדם הדבקה. זה אומר שאנחנו עלולים לעלות במספר החולים ובתחלואה, ויחד איתם, גם בחולים הקשים, בנפטרים, במונשמים. דבר שני, בל נשכח שאנחנו עומדים לפני החורף. אנחנו מאוד מתכוננים. אנחנו גם התחלנו לחסן. כ3 מיליון חיסונים כבר נמצאים פה. מרביתם כבר נמצאים פה. ואנחנו צריכים לקבל עד כ4,200,000 חיסונים. ואנחנו מתכוננים כדי שהתחלואה הכפולה
קורונה ושפעת כן. בחורף הקרב אלינו לא תהיה כזו okay. שתהפוך שוב לעומס אדיר. אני רוצה לשאול אותך גם בענייני הבדיקות. אנחנו רואים שיש רבים שלא הולכים להיבדק גם כשהם לא מרגישים טוב, ויש מגזרים שלמים שלפעמים לא הולכים להיבדק. היום הייתי בבית חולים בדרום, מגיעות יולדות שבודקים אותם באופן שגרתי, ורבות מהן הם עם קורונה, בלי שהם ידעו, וזה מכניס גם את מחלקת יולדות פתאום לסיכון. א', זה, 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 זה ברור שאנחנו נמצא חולים, לא רק יולדות. נמצא חולים ונמצא גם יולדות ונמצא אנשים שבאים לניתוחים עם קורונה, כשהם היו אסימפטומטיים ולא נבדקו. ולכן אנחנו אומרים לאנשים ללכת ולהיבדק. משום שבמחלה הזאת אחוז ניכר מהאנשים, וככל שהגיל צעיר יותר, אז זה יותר, בייחוד בילדים, שהם אסימפטומטיים, כן. למרות שהם נושאים את הנגיף, ולמרות שהם מדביקים. ולכן אנחנו קוראים לאנשים, אל תלכו שולל אחרי הירידה בתחלואה. תבואו להיבדק. תבואו להיבדק כדי שלא תישאו את הנגיף ותדביקו את כל הסובבים אתכם, לרבות אולי הורים מבוגרים וסקנים וסבים וסבתות, וצריך מאוד לזהר, דבר ראשון. כן. דבר שני, זה חשוב מאוד להיבדק משהו שרק על פי מספר הבדיקות ותוצאות של מספר בדיקות רב, מעל 30-40 אלף, נוכל לדעת מה מגמות התחלואה. אחרת לא נוכל לדעת, וייתכן שחלילה נצטרך להיעט את קצב היציאה מהסגר, כי לא תהיה בידינו האינפורמציה הבדוקה והאמיתית לגבי מצב התחלואה. פרופסור חזלג, אנחנו מאוד מודים לך. תודה. תודה רבה. לפעמים אני חושבת, למה לא לבדוק את כולם, את כל מדינת ישראל, בבת אחת, ואז תהיה... אנחנו סין, אנחנו, יש לנו יכולת... לא יודעת, אין לנו. את מאמינה שכולם יבואו לבדק? שזה יהיה בחוק, לא יודעת. שיהיה בחוק, כן. קודם שישימו מסכות, אחר כך נראה כמה יבואו לבדק. ראינו היום בתל אביב ומה קורה. וואו, נכון. אז צריך באמת לדבר על המשמעת. אבל זה אולי סדרה בפני עצמה, לא כתבה, סדרה על מה שקורה בישראל. אנחנו רוצים לעבור לנושא של חוק המיניץ. את יודעת, הנושא החשוב הזה, בואו נראה קודם כל קטע, כתבה קצרה, ואז נסביר את הכל. חוק קמיניץ הוא חוק שיזם ארז קמיניץ, המשנה ליועץ המשפטי לממשלה למשפט אזרחי, ובו הגביל החוק שעבר בכנסת בשנת 2017 את בית המשפט מלהתערב בצווי הריסה שהוצאו לבתים שנבנו באופן לא חוקי. וכן הסמיך פקחים לתת לעבריינים כנסות גבוהים. כך הובטח שעתירות לא יימשכו שנים כמקובל, ובנייה לא חוקית תיהרס בהקדם. חברי הכנסת של הרשימה המשותפת ניהלו כנגד החוק מאבק ארוך וממושך, בטענה כי הוא פוגע בעיקר באוכלוסייה הערבית והדרוזית, על רקע עבירות בנייה בשטחים חקלאיים. גם בקמפיין הבחירות כיכב הנושא בהרחבה. בעתירה שהגישו רגבים וארגון לוי לבגץ, בדרישה לחשוף את ההסכמים הפוליטיים שבין כחול לבן לרשימה המשותפת ביחס לביטול החוק, הצירו שתי המפלגות כי אין ביניהם הסכמים. לאור הצהרה זו, דחה בגץ את העתירה לגילוי ההסכמים. הבוקר הודיע היועץ המשפטי לממשלה על עדכון מדיניות האכיפה, תוך שלמעשה העדכון מעקר באופן מובהק את החוק המקורי מתוכן. חבר הכנסת אחמד טיבי צייץ בתגובה. כשישבנו עם חבר הכנסת בני גנץ, שני הנושאים הראשונים שהצגנו היו פשיעה והריסת בתים. גנץ וניסן קורן הפנימו את חשיבות הנושאים ופעלו בהתאם. עוד צייץ... הקפאת הריסות בתים פרטיים והקפאת כנסות הוא הישג של הרשימה המשותפת. מגיעה מילה טובה לאבי ניסן קורן על נחישות והתמדה. הבטיח וקיים. חבר הכנסת איימן עודה צייץ, מסורה לאלפי המשפחות הערביות עם צווי הריסה על בתיהם, אתם יכולים לנשום לרווחה. הצלחנו להקפיא בפועל את חוק קמיניץ. צריך לומר בכנות שעבודה המאומצת מול גנץ וניסן קורן הביאו תוצאות והם עמדו בהתחייבויות כלפינו. נמשיך עד שנביא לביטול החוק. הבטיח וקיים, כותב טיבי, עמדו בהתחייבות כלפינו, אומר עודה. למעשה מעלים הציוצים את החשד, כי הסכמים שכאלו אכן היו קיימים, למרות ההכחשות הגורפות. ממשיכים לגנוב את המדינה. כן. זו השורה התחתונה. זה אומר, מי שעשה לא חוקי, יכול להירגע. בדיוק. האמת שמי שמקבל מחמאות, גם מאחמד טיבי וגם מעודה, צריך לפשפש במעשיו. כן, מעניין. אבל זה גם, תמציא גם כאלה בימין, צריך לומר את האמת. מאיר דויטש, מנכ"ל תנועת רגבים, מצטרף אלינו, אלן.
ערב טוב. תשמע, אתם עושים עבודה, גם מה שראינו ככה ברקע, זה עבודה שלכם, הרחפנים שלכם, אתם מכירים את הנתונים, אתם מכירים את הבנייה הערבית הבלתי חוקית המטורפת הזאת, צריך לומר, אגב, ברחבי הארץ. והנה עוד ברקס. מה אתה אומר על ההחלטה הזאת? טוב, דבר ראשון, באמת זה יום עצוב לשלטון החוק במדינת ישראל. לצערנו מי שאמון על שלטון החוק, שר המשפטים, הוביל פה מהלך של פגיעה אנושה ביכולת של מדינת ישראל לאכוף את חוקי התכנון והבנייה. עד לפני שנתיים, תופעת הבנייה לא חוקית ברחבי מדינת ישראל הייתה מגפה, פשוט מגפה. אנחנו דיברנו על מעל 120 אלף מבנים לא חוקיים שנבנו ברחבי מדינת ישראל, ולפני שנתיים נפל דבר, דרך אגב זה לא היה יוזמתו של ארז קמיניץ, זה היה יוזמתה של ממשלת ישראל בראשות בנימין נתניהו. זה היה תיקון לחוק. לוין, בהובלתו של יריב לוין וזאב אלקין, שמינו את ארז קמיניץ לעמוד בראש צוות שגיבש המלצות. ההמלצות האלה הפכו לחוק. תיקון 116 או בהגעה הציבורית, חוק קמיניץ. כן. החוק הזה, מאז שהוא נכנס לתוקף לפני שנתיים, חתך ב-50% את התחלות הבנייה הלא חוקיות ברחבי המדינה, בעיקר בנגב ובגליל. מפני שהם קיבלו כנסות אדירים, היו גם הריסות בתים, ובעצם יש כנס למי שמפר את החוק, שזה די הגיוני. יש עונש אם אתה עובר על החוק, ומה שקורה פה זה שאין עונש אם אתה עובר על החוק, מה שאנחנו כנראה נראה, זה שוב בנייה בלתי חוקית. אז רק רגע, זה לא מדויק. כמו שאמרת, הבשורה הכי גדולה של חוק קמיניץ היה בעצם העובדה שהתחילו לחלק כנסות, ואנחנו מדברים על כנסות מאוד משמעותיות, משמעותיים, בסביבות 300-350 אלף שקל למבנים לא חוקיים, משהו שבאמת הרתיע את העבריינים, וראינו שזה היה התנאי היחיד של המפלגה, של המפלגה הערבית המשותפת. התנאי היחיד שלהם לתמוך בבני גנץ לראשות הממשלה אצל הנשיא, היה ביטול חוק קמיניץ. נכון, זה היה חשוב להם אפילו יותר מחוק הלאום. אנחנו חייבים לסיים, רק נגיד, הטענה שלהם שיש בה מן הצדק, זה שאין מספיק תכנון לרשויות הערביות, וזה משהו אחר, פשוט צריך לעשות תכנון. זה לא אומר... בונים בכל מקום, בכמויות של מאות אלפים. בדיוק, זה לא אומר שהם יכולים לעבור על החוק. אז זה לא נכון, אז בוא תגיד במשפט רק. זה פשוט לא נכון, בכל המגזר הערבי יש תוכניות מתאר בתוקף שמאפשרות עוד בנייה לעוד עשרות שנים קדימה. בכל היישובים הערביים יש תוכניות בתוקף. זה נכון שיש מגבלות, כמו שיש בעיות באישורי תוכניות בירושלים ובתל אביב ובגוש עציון. יש קצב התכנון הוא לא מהיר מספיק, אבל זה בהחלט לא מצדיק את הבנייה הלחוקית, אני רק אציין דבר אחד. אנחנו חייבים לסיים, נסתפק בזה. אנחנו חייבים לסיים. תודה רבה, מאיר דויטש, תודה. נמשיך לעקוב אחר הנושא הזה. הפסקה, אנחנו מיד חוזרים. חזרנו ליאור סודרי. ערב טוב. אהלן. מה קורה? דאוטק. תגיד לי, כשבאתי לפה לירושלים, לא משנה שהיום נסעתי 3 שעות ו-10. גם אני, מה קורה? איזה רכב נתקע לו לעליות לירושלים, וגמרנו, מדינת ישראל תקועה, זה לא כביש 6. אבל היה שחור בשמיים, היה גשם, קצר פסק. נכון מאוד, שעות אחר הצהריים ירדו גשמים משמעותיים באזור ירושלים, 15-20 מילימטר, מה שגרם לכל האזור להיות רטוב וגשום. מחר אנחנו מצפים להתחממות, מזג אוויר חם, אפילו חולצות קצרות בצהריים. גם בשבת, מזג אוויר נעים לכל פעילות, ומשבת בערב הכל משתנה לגמרי. אנחנו מצפים לגשמים כבר משבת בערב, לתוך ראשון, חורף, אווירה של סתיו וגשום. אז רגע, אז יום שישי זה ההזדמנות שלנו לעשות איזה טיול נחמד? כן, כן, מזג אוויר מדהים, שישי, אפילו חולצות קצרות. רחבי הארץ. כל הארץ. חלמוניות בגוש עציון. ברור, איזה שאלה. זה הזמן. בגוש כל הזמן, גם בחורף. נכון. ביודע שמרון, גוש כל הזמן צריך ללכת. לראות נחלים, לראות כל מה שקורה. הכל יפה, והמשך השבוע? רואים עד יום שני קצת מזג אוויר קרים, סיכוי לגשם, בשלישי כבר מתחמם. אתם רואים תחזיות, תגיד לנו מה עם טראמפ, אולי אתם רואים קדימה, אנחנו לא יודעים, מחכים לראות. מה, אז חמין לשבת? כן, כן. חמין כל שבת. כל שבת. מה פתאום? כל שבת. לא, לא, לא. כן, כל שבת. חמין זה כאילו צריך ממש, שכפו בחוץ. אצל החרדים בעיקר. ליאור סודרי, תודה רבה. תודה. אהלן. אצלנו יהיה חם בטוח, זאת אומרת, לא משנה מה תהיה התחזית, אצלנו בפטריוטים יהיה חם.
בג"ץ סידר לנו פתיחה חמה עם הקביעה שלו על הרחבת ההרכב בנושא הממשלה החליפית. יש מצב שמתפרקת ממשלה. יש כאלה, נראה לי, בועז, אתה בעד, לא? אני בעד הכל. אתה בעד הכל. בסוף שבת אני הכל אתה יכול להפיל עליי. חלמוניות, חמין, אתה בעד הכל. הכל זורם. בחירות, מה שאתה רוצה, מה אתה רוצה? בחירות אני דורש, לא בעד. כן. חיסונים יהיה לנו, מיניסטריון האמת של כל העיתונאים בארץ שרוצים להפסיק אנשים כמוכם לדבר. יהיה מעניין בפטריוט. אני רוצה להראות לך גם משהו מעניין. בוא תראה, דיברנו על זה ככה עם הלל קודם, בתחילת בואו תראו את הסרטון מירושלים של עובדי העירייה, תראו את הטירוף הזה. איים לי יא רומבו. איימו, אצל השורטה, עקול שי, יאללה. לך מן בו, יבני נע, לך. יאללה, אנחנו עירייה. יאללה, יאללה. גזען הדה אבן שר מ... יאללה, אנחנו בעירייה, יאללה. כאן זה עובד עירייה, מתחיל לקלל אדם שיושב עם תפילין ומתפלל. הקללות צנזרנו, את הקללות הקשות, צריך לומר, שני עובדי עירייה שבאים. יש להם גאווה. יש להם מה שבא להם. לא אכפת להם. עושים פה מה שהם רוצים, אבל לפחות בעיריית ירושלים ככה לא שתקו בעניין הזה, אנחנו רק נקרא את תגובת העירייה. אם יוודא דבר האירוע, קיימה העירייה בירור מול הקבלן האחראי והעובד המדובר פוטר. סיים את עבודתו לאלתר, רצון כי העירייה רואה בחומרה יתירה את המקרה ולא תגלה כל סלחנות, אבל הסרטונים האלה חוזרים ועוד מפורסמים, טיק טוק וכל אלה. כן, בוא, אז אני רק מזכיר לך שסרטונים כאלה של ההתעללות בסופר, אוקיי, באותו בחור מוגבל, אני חושב שגם בירושלים, בסוף שוחררו כולם ואחד קיבל איזה כתב אישום. כן, נכון, עכשיו זה היה בדיוק בימים האחרונים וזה באמת בסוף... לא באמת מפחיד. לא באמת מפחיד. טוב, אבל לפחות הוא לא יעבוד יותר בעיריית ירושלים, לא על חשבון המיסים שלנו. תביא אותו לפטריוטים אולי, ברד. יוותר, תודה. יותם זמרי, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה גם לכם. תודה לך. היה ממש כיף להיות איתך, כן. תענוג, תענוג, תענוג. שתהיה שבת שלום. את מזכירה לי שיש גם כדורגל שלנו בסוף שבוע. יש כדורגל, יש חמין, יש חלמוניות. מה עוד צריך? יש אחלה מדינה. נכון? שבת שלום לכולם, אחרינו הפטריוטים. להתראות.